פרק ג' ותהי המלחמה ארוכה בין בית שאול ובין בית דוד, ודוד הולך וחזק, ובית שאול הולכים ודלים. ויוולדו לדוד בנים בחברון, ויהי בכורו אמנון לאחינועם היזרעאלית, ומשנהו כלאב לאביגיל, אשת נבל הכרמלי, והשלישי אבשלום בן מעכה, בת תלמי מלך גשור. והרביעי אדוניה בן חגית, והחמישי שפתיה בן אביטל. והשישי יתרעם לעגלה אשת דוד, אלה יולדו לדוד בחברון. ויהי בהיות המלחמה בין בית שאול ובין בית דוד, ואבנר היה מתחזק בבית שאול. ולשאול פילגש ושמה רצפה בת איה. ויאמר אל אבנר, מדוע באת אל פילגש אבי? וייחר לאבנר מאוד על דברי איש בושת, ויאמר, הראש כלב אנוכי אשר ליהודה, היום אעשה חסד עם בית שאול אביך, אל אחיו ואל מרעהו, ולא המציתיך ביד דוד, ותפקוד עלי עוון האישה היום. כה יעשה אלוהים לאבנר, וכה יוסיף לו, כי כאשר נשבע אדוני לדוד, כי כן אעשה לו. להעביר הממלכה מבית שאול, ולהקים את כיסא דוד על ישראל ועל יהודה, מדן ועד באר שבע. ולא יכול עוד להשיב את אבנר דבר מיראתו אותו. וישלח אבנר מלאכים אל דוד תחתיו לאמור, למי ארץ? לאמור, קורתה וריתך איתי, והנה ידי עמך להסב אליך את כל ישראל. ויאמר, טוב, אני אכרות איתך ברית, אך דבר אחד אנוכי שואל מאיתך לאמור, לא תראה את פניי, כי אם לפני הביאך את מיכל בת שאול, בבואך לראות את פניי. וישלח דוד מלאכים אל איש בושת, בן שאול לאמור, תנה את אשתי את מיכל, אשר הרסתי לי במאה עורלות פלישתים. וישלח איש בושת, ויקחיה מעם איש, מעם פלטיאל בן ליש. וילך איתה אישה, הלוך ובכו אחריה עד בחורים. ויאמר אליו אבנר, לך, שוב וישוב. ודבר אבנר היה עם זקני ישראל לאמור, גם תמול גם שלשום הייתם מבקשים את דוד למלך עליכם, ועתה עשו, כי אדוני אמר אל דוד לאמור, ביד דוד עבדי הושיע את עמי ישראל מיד פלישתים ומיד כל אויביהם. וידבר גם אבנר באוזני בנימין, וילך גם אבנר לדבר באוזני דוד בחברון את כל אשר טוב בעיני ישראל ובעיני כל בית בנימין. ויבוא אבנר אל דוד חברון ואיתו 20 אנשים, ויעש דוד לאבנר ולאנשים אשר איתו משתה. ויאמר אבנר אל דוד, אקומה ואליך ואקבצה אל אדוני המלך את כל ישראל, ויכרתו איתך ברית, ומלכת בכל אשר תאווה נפשך. וישלח דוד את אבנר, וילך בשלום. והנה עבדי דוד ויואב באו מהגדוד, ושלל רב עמם הביאו, ואבנר איננו עם דוד בחברון, כי שלחו וילך בשלום. ויואב וכל הצבא אשר איתו באו, ויגידו ליואב לאמור, בא אבנר בן נר אל המלך, וישלחהו
וילך בשלום. ויבוא יואב אל המלך, ויאמר, מה עשית? הנה בא אבנר אליך, למה זה שלחתו, וילך הלוך? ידעת את אבנר בן נר, כי לפתותך בא, ולדעת את מוצאך ואת מובאך, ולדעת את כל אשר אתה עושה. ויצא יואב מעם דוד, וישלח מלאכים אחרי אבנר, וישיבו אותו מבור הסירה, ודוד לא ידע. וישב אבנר חברון, ויתהו יואב אל תוך השער לדבר איתו בשלי, ויכהו שם החומש, וימות בדם עשאל אחיו. וישמע דוד מאחריכן, ויאמר, נקי אנוכי וממלכתי מעם אדוני עד עולם מדמי אבנר בן נר. יחולו על ראש יואב ואל כל בית אביו, ואל יקרת מבית יואב זב ומצורע ומחזיק בפלך ונופל בחרב וחסר לחם. ויואב ואבישי אחיו הרגו לאבנר על אשר המיד את עשאל אחיהם בגבעון במלחמה. ויאמר דוד אל יואב ואל כל העם אשר איתו, קרעו בגדיכם וחיגרו שקים וספדו לפני אבנר והמלך דוד הולך אחרי המיטה. ויקברו את אבנר בחברון, ויישא המלך את קולו ויבק אל קבר אבנר, ויבקו כל העם. ויקונן המלך אל אבנר ויאמר, הקמות נבל ימות אבנר, ידיך לא אסורות ורגליך לא לנחושתיים הוגשו, כי נפול לפני בני עוולה נפלת. ויוסיפו כל העם לבכות עליו, ויבוא כל העם להברות את דוד לחם בעוד היום, וישבע דוד לאמור, כה יעשה לי אלוהים וכה יוסיף, כי אם לפני בוא השמש את עם לחם או כל מאומה. וכל העם הכירו, ויתב בעיניהם ככל אשר עשה המלך בעיני כל העם טוב. וידעו כל העם וכל ישראל ביום ההוא, כי לא הייתה מהמלך להמית את אבנר בן נר. ויאמר המלך אל עבדיו, הלא תדעו כי שר וגדול נפל היום הזה בישראל, ואנוכי היום רך ומשוח מלך, והאנשים האלה בני צרויה קשים ממני. ישלם אדוני לעושה הרעה כרעתו.